שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. ערב טוב. בעזרת השם נעשה ונצליח. אחיי ואחותיי, עם ישראל כולו נמצא תחת התקפה ברגעים הללו. ושאלת השאלות, האם יהיה טילים בתל אביב? האם לא יהיה טילים בתל אביב? והשאלה הזאת בעצם לא צריכה להעסיק אותנו, כי היהודים שבתל אביב, הדם שלהם לא יותר אדום מהיהודים שנמצאים בדרום. הכאב הגדול, שממש לפני השיעור קיבלתי הודעה על כמה ילדים שנפגעי חרדה. יש כמה וכמה אנשים שכואבים מבהלות, מחרדות, מהפסד של נזקים. שמעתי אחד שעלה לשידור מלוד, אמר שמרוב פחד הוא עקר את המזוזות וכדי שלא יפרצו לו לבית ויעשו בו לינץ'. אחיי, אחותיי, אהוביי, תבינו מה קורה. יש כאן ממש מלחמה. לא רוצים לבוא ולהגדיר את זה כמלחמה בתקשורת, לא רוצים לבוא וללבות ולהבהיל, אבל אהוביי, זה מלחמה. קודם כל, צריך להכין את האדם, את הגוף ואת הנפש, את הגשמיות ואת הרוחניות. כלל ידוע לנו מרבותינו, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. זאת אומרת, אם לא צריכים לצאת, לא יוצאים. לא יוצאים. לא צריך לצאת, לא יוצאים, תעשו הזמנות לבתים. לא צריך ללכת ולטייל ברחובות. לפעמים, המנקה של הבניין, השם ירחם, לפעמים המשלוחן של הערבים, הוא יכול פתאום לקבל את השגרון, לקבל את הג'ננה, כי הוא שמע איזה שייך, כי הוא שמע מישהו מהמשפחה שלו, פיצצו אותו בעזה וחס ושלום לנקום. אהוביי, אחיי ואחותיי היקרים, תשמרו על עצמכם. את זה אתם לא תשמעו בפיקוד העורף, לא תשמעו מהמשטרה, אבל תבינו, תבינו את המצב הנורא הזה. ואהוביי, אחיי ואחותיי היקרים, בשעה שאנחנו מדברים על העניין הזה, אנחנו צריכים לדעת שכל אחד ואחד צריך לבוא ולהתעורר. כל אחד ואחד צריך לבוא ולהתחזק. כל אחד ואחד אסור לו להיות שאנן. יש יהודים עכשיו, ברגעים הללו שהם במקלטים, יש, קיבלנו דיווחים מכמה מקומות בארץ, יש יהודים שעכשיו נמצאים בצרה ובצוקה. קרוב ל-500 טילים, קטיושות, רקטות, לא משנה איך תקראו לזה, יורים החמאס, וזה ממש מזכיר לי את המעשה של דוד וגוליאת. מה היה המעשה של דוד וגוליאת? רק הפעם הצד הוא הפוך. גוליאת מחרף מערכות ישראל. גוליאת לא נותן לעם ישראל שקט, שלווה, מנוחה. בשעה שעם ישראל קוראים קריאת שמע, גוליאת מחרף את אלוקים. ומה קורה הלאה? אתם יודעים מה קורה הלאה? כל עם ישראל מפחד. אף אחד לא מעיז לבוא ואומר, גוליאת, מי יעיז להילחם נגדי? מי יעיז? פתאום מגיע ילד קטן, צעיר, דוד. עוד לא היה מלך, עוד לא קיבל את השלטון של המלכות. אמנם הוא נמשך לפני כן, אבל עוד לא היה מלך בפועל. וכששאול בא ואומר לו, אתה מוכן ללכת? הוא אומר, כן, אני מוכן ללכת. הוא מלביש אותו את הבגדים, את השריון. אומר דוד המלך, לא, לא, אני לא רגיל. אני לא רגיל לזה. הולך לוקח 5 חלוקי נחל, 5 חלוקי נחל, 5 אבנים, ומגיע לגוליאת ואומר לו, אתה בא אליי בחרב ובחנית. שמעתם? אתה בא אליי בחרב, בחנית, בטנקים, בפצצות, במרגמות, ברקטות, בימם, ביסם, בימר. אני בא אליך בשם השם אלוקים צבאות אשר חרבת. אבן אחת נכנסת במצחו וגוליאת מתרסק. דוד המלך אחר כך קוראת לו את הראש ויש ניצחון לעם ישראל. עם מה דוד המלך הגיע? עם מה הוא הגיע? הגיע עם צהל, עם טנקים. עם מה דוד מלך ישראל הגיע? שאול היה לו כוחות, לוחמים, מלחמה, אבל אף אחד לא איז להילחם ראש בראש עם גוליאת. דוד הגיע עם 5 חלוקי אבנים. אומר המדרש, חלוקה 5 אבנים,
כנגד חמישה חומשי תורה. אמר דוד מלך ישראל, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני שמרתי חמישה חומשי תורה. אתה יודע שאני עושה הכל כדי לחזק את התורה ואת המצוות. אתה יודע שאני עושה הכל כדי שאנשים ישמרו שבת. אתה יודע שאני עושה הכל כדי לפאר אותך, לדאוג לעניים, לדאוג למסכנים. אתה יודע שאני עושה הכל לפי התורה. אז עם החמישה אבנים הללו אני אנצח את הפלישתי הערל הזה, את גוליית האמתני והנורא. אהוביי, אני מדבר איתכם ממקי ליבי. אני לא בחלילה לקטרג את עם ישראל, אני בא לעורר אתכם. לעורר אתכם בדבר הזה. פה נהיה המצב הפוך. מדינה שמונה קרוב לעשרה מיליון בני אדם, מעצמה, טילים, מטוסים, צבא הגנה לישראל, ימם, יסם, ימר, מה שאתם רוצים. פתאום מגיעים כמה צעצועים, כמה נערים שלא יודעים קרוא וכתוב, מונעים משנאה ועם אבנים וזיקוקי דינור, מבעירים את השטח. פרעות ברמלה, בלוד, פרצו לבתי כנסת, שורפים בתי כנסיות. מה, אנחנו בליל הבדולח? אחד מלוד אומר שזה מזכיר לו את הפרעות בתרפת. נכנסים ערבים, עושים בבתים בתוך שלהם, אהוביי. אחיי ואחותיי היקרים, אתם צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא לא סתם שלח את הקורונה, לא סתם שלח את אסון מירון, ולא סתם עכשיו הוא פתח את הקטיושות. כאן במדינת ישראל מגיעים אנשים ואומרים, אנחנו נלחם בתורת ישראל. מגיע מר ליברמן, שהוא מר מאוד, ואומר, אני אבטל את מוסד הרבנות, אני אבטל את הנישואים היהודיים, והוא מעוניין להיות שר אוצר. מגיעים אחרים שאומרים, אנחנו נניף את דגלי הגאווה בירושלים, בכותל. מגיע אחד שקורא לעצמו רב, הוא ערב רב, רפורמי, ארור, מנסה להשתחל לכותל ביום שהייתה לו הזדמנות, רק עכשיו הוא התמנה לחבר כנסת, והרפורמי, רב רפורמי ארור, כבר מגיע לעשות פרובוקציות בכותל, כאילו אין לו מה לעשות בחיים. מחביא ספר תורה בתוך התיק שלו וצועק על המשטרה שלא תפתח לו את התיק. רוצים להקים פה ממשלה שמה מעניין אותה? כסף, תאוות, שלטון וכוח. אומר אלוקים, כל הדברים הללו הם שייכים לגויים, הם לא שייכים אלינו. והעולה על רוחכם היו לא תהיה, אשר אתם אומרים נהיה כגויים וכמשפחות האדמה. אם לא, בחמה שפוחה, וביד חזקה ובזרוע נטויה אמלוך עליכם. אומר אלוקים, אני לא משחק איתכם, אני רוצה לעורר אתכם. איך אתם מבינים? קורונה לא הבנתם? אסון מירון לא הבנתם? הרי כאן מזרח התיכון הוא רגיש מאוד מאוד מאוד. ואין לנו, ברוך השם, אני אומר ברוך השם, לא רק בבחינה של כשם שמברכים על הטובה, ככה מברכים על הרע, אלא באמת ברוך השם, אם היה טראמפ, היו אומרים, או, אל תדאג, אנחנו נסמוך על טראמפ, נסמוך על ביבי. היום אין על מי לסמוך. אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. ביבי בעצמו נמצא בבעיות, יש סיכוי שמחר כבר, הוא לא יהיה ראש ממשלה, אי אפשר לדעת מי כן ומי לא. ביידן, לא מי יודע מה אוהב אותנו, עד כדי כך שצריכים להתחנן אליו, שיתייחס לפרעות פה, אבל לא לטובת הערבים. והתפקיד שלנו, אהוביי, אחיי ואחיותיי היקרים, הוא לעורר זה את זה, זו את זו. לבוא ולעורר, אחיי ואחיותיי היקרים, כדי שהחיילים בעזרת שם יחזרו בשלום, כדי שלא יהיה פיגועים, שלא יהיה פצועים, שלא יהיה כאן בעם ישראל אנשים אפילו לא שנפגעי חרדה. שלא תיפון ציפורן אחת מעם ישראל. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. אבל זה אומר אלוקים, אני יכול לבוא ולעשות לכם את זה ברגע אחד. מבצע שומר החומות יכול ברגע אחד להפך למבצע הצלחה. אבל התלוי הכל בנו.
אם אנחנו נבוא ונבין ונשכיל, לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד לו, ריבונו של עולם, אבא הבנו, אבא הבנו, אבא הבנו. ריבונו של עולם, די מספיק. די עם האסונות, די עם הצרות, די עם ההרוגים, די עם הפצועים. ריבונו של עולם, לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. דיבור זה לשון קשה. דיבור זה לשון קשה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הדיבורים הקשים, הגזרות הקשות, ניצב בשמיים, שישאר שם בשמיים. ריבונו של עולם, רק תחיל עלינו גזרות טובות. אבל אומר ריבונו של עולם, כן, אבל אני כתבתי בתורה שלי, תשמרו שבת, תקיימו תורה ומצוות, אני אתן לכם את כל הברכות. אתם במקום זה נלחמים לפתוח תחבורה הציבורית בשבת, במקום זה אתם, במקום לשמור על קדושת הבית היהודי, אתם בוחרים נישואים אזרחיים, מניפים דגלי גאווה בכל מקום כדי לבוא ולהראות על חופש הדת, חופש מדת. בספר התנך כתוב שיש עונש מוות לאנשים שחוטאים בזה במזיד ובידיעה, ואתם מחבקים אותם ואוהבים אותם. לא מפריע לכם שיש בממשלה שרים נואפים שכאלה? לא מפריע לכם שבממשלה יש אנשים שחוטאים בחילולי שבת ואוכלי נבלות וטרפות? אוכלי השקץ, החזיר והאכבר, לא מעניין אתכם? לא מעניין אתכם? אז אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אם אתם חושבים שאתם יודעים לנהל את המדינה, בבקשה, בוא נראה. אומר דוד המלך בתהילים, הסתרת פניך, הייתי נבהל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הוא רק מסתיר את הפנים, עושה לנו הסתרת פנים. ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, והיה לאכול בר מינן. מי שנמצא בלוד יודע שהיה הפגנה של כמה וכמה אלפים של ערבים שצעקו בדם ובאש נפדה את פלסטין. מה עשו האזרחים? מתקשרים למשטרה, המשטרה אומרת זה בטיפול, לא מתייחסים. מה עושה אזרח שרואה מתחת הבית שלו 3,000 פלסטינים עם דגלי פלסטין? זה מאורעות שמזכירים את ליל הבדולח? זה מאורעות שמזכירים את מאורעות תרפ"ט? אותו דבר ברמלה. יש לנו משפחה ברמלה. הם נמצאים בסכנה תמידית. לכן אני ממליץ, מי שיכול לבוא ולעזוב את הדירה, שלא יהיה שם בסכנה, כמובן גם בדירה עצמה צריך לדעת לא להשאיר חפצים וכדומה, שלא יפרצו גנבים וינסו את הדברים הללו. חפצי ערך לא כדאי להשאיר, אבל תשמרו על עצמכם אהובה, הן מבחינה גשמית, הן מבחינה רוחנית. וכיוון שכל עם ישראל כולו ניצב עכשיו בוא נקרא לזה בספינה שרוקדת, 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 שמטלטלת בים. התפקיד שלנו לבוא ולקחת את הספינה לחוף מבטחים. כל אחד שיקבל על עצמו, אם זה שמירת שבת, אם זה שמירת צניעות, אם זה שמירת הברית, כל אחד שתקבל על עצמה שמירת שבת, שמירת צניעות, קדושה, טהרה, ללכת למקווה, להתחזק, שמירת טהרת המשפחה, אז אנחנו, אהוביי ואחיי ואחותיי היקרים, נגיע בביטחון, נגיע בשלום, נגיע לחוף מבטחים, לא יהיה שוד ושבר בגבולנו. אבל אם חלילה, אחיי ואחותיי היקרים, כל אחד יבוא ויגיד שלום עלייך נפשי, מה זה שלום עליך נפשי? אני עושה מה בא לי, מה אכפת לי? באזור שלי לא ירדתי לי, מה אכפת לי? תן ליהנות. אז עוד פיצה ועוד סרטים ועוד קניונים ועוד קולנועים ועוד שחקנים ועוד משחקים. אז מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא שולח לעורר אותנו. הוא לא רוצה שאנחנו ניפגע. לכן ברוך השם יש לנו סדרות של שיעורים להוכיח מספר התנך, התורה שבכתב, התורה שבעל פה, את אמיתותה, ושבכל פעם שעם ישראל הלך בדרך השם, עשה את רצונו, הקדוש ברוך הוא שמר עליו. מי שרוצה למצוא את שיעורים שלי או של רבנים אחרים, יש ביוטיוב, השם שלי זה הרב אפרים כחלון, נמצא גם בדף הפייסבוק, גם ביוטיוב, גם בטיק טוק, אנחנו באינסטגרם, בכל מקום שיש אפשר להגיע ליהודים, אנחנו שם מגיעים להציל את היהודים. כיוון שעכשיו זה מצב של סכנה. במצב של סכנה, אנחנו מקדשים את כל האמצעים למטרה העליונה לבוא ולהציל עוד יהודים. אתה למשל מחלל שבת, אתה יודע שעל פי התורה, העונש שלך הוא מוות? את למשל נכשלת בנידה, את יודעת שבר מינן העונש שלך זה קרת? כל בחורה שמקיימת יחסים לפני חתונה, יש לה חבר סך הכל. היא בעצם מתחייבת מיתה, היא וחבר שלה.
אז אתם מגיעים לסכנה תמידית, שיש טיל, מה קורה? שיש טיל, מה קורה? יש כיתרוגים, על מי יפול הטיל? על מי יפול הטיל? מלאך המוות, שהוא יצר הרע, שהוא זה שבא והחטיא את האדם, הוא מכוון, אומר הקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, שהטיל הזה ייפול על החוטא הזה. יש פה אחד מחלל שבת, יש פה אחד נואף, יש פה אחת נואפת, יש פה אחד שלא שומרים טהרת משפחה. ואנחנו, כשבאים ומלמדים את העם בדבר הזה, מצילים אותם. מצילים אותם כפשוטו. ולכן כל אחד צריך לבוא ולהציל את המשפחה שלו, בני המשפחה שלו, דודים, דודות, מי שאפשר. לשלוח להם את השיעור הזה שבעזרת שם יהיה בשידור חוזר גם ביוטיוב וגם בפייסבוק. לשלוח את זה ולהתעורר. אחיי ואחותיי היקרים, לא צריכים להתרגש מהמצב. המצב הזה יכול להתהפך לטובה ברגע אחד. אך ורק המצב תלוי בנו. ויש אנשים שהתעקשו, ירצו להישאר בכסילות שלהם, מה שמעניין אותם זה גלישה בים, פלאפל, שווארמה ומסעדות. אז אומר אלוקים, אני אעיר אתכם, אני אעיר אתכם. אני אעיר אתכם, אני רוצה שתבינו שהמצב הוא לא כמו שהיה עד היום. יהיה אסונות ואסון ירדוף אסון, חס ושלום. ובעצם, אחיי ואחותיי היקרים, כל מי שלא יתחזק, כל מי שלא יחזור בתשובה, לא יוכל לבוא ולומר, ידיי לא שפכו את הדם הזה. הרי עם ישראל כולנו נמצאים בספינה אחת, כמו שאמרתי. אדם שרוצה לעשות חור בספינה, רוצה בריכה בחדר 407, מיד מגיעים, עוצרים אותו. עוצרים אותו. למה? הלו, אתה תטביע את כולנו. כשאתה לא מניח תפילין, כשאתה לא שומר שבת, כשאת לא הולכת בצניעות, את מטביעה את כולנו. את מטביעה את כולנו, אתה מטביע את כולנו. ומנגד, כשאדם כן עושה מצוות, כן שומר שבת, שומר על העיניים, שומר את הברית, הוא מציל את כל עם ישראל. כך אומרת הגמרא במסכת קידושין בדף מם. אם עשה עבירה, אוי לו, שהכניע והכריע את כל העולם כולו לקף חובה. יש בו זניים, פה החובה, פה הזכות. אם עשית עבירה, הכרעת את כל העולם כולו לקף חובה. אם עשית מצווה, הכרעת את כל העולם כולו לקף זכות. עשה עבירה, אוי לו שהכריע את כל העולם כולו לקף חובה. עשה מצווה, אשרה ואשר חלקו, שהכריע את כל העולם כולו לקף זכות. אהוביי, אחיי ואחותיי היקרים. התפקיד שלנו, כאן בעולם הזה, לבוא ולדאוג לכמה שיותר אנשים, להכריע אותם לקו זכות. להציל אותם. עם המעשים שלך. עם המעשים שלך, עם המעשים שלך. אתם יכולים לבוא ולגרום שהמבצע הזה, שההתקפה הזאת ייפסק ברגע. מה הבעיה לקדוש ברוך הוא, בבת אחת, ברגע אחד, להזיז להם שם כמה תאים במוח, אצל המוסלמים, אצל החיזבאללה, שיזרקו טילים על עצמם, להפיל את הטיל שמה. בעיה לקדוש ברוך הוא לקחת את הטיל, לפוצץ אותו על מסגד אל-אקצה. עם האנשים שמה, כל שונאי ישראל בבת אחת. אין בעיה לקדוש ברוך הוא, אין בעיה. רק אתה לא יכול לבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא ניסים, ולהתנהג כמו גוליאת. הרי מה היה עם דוד וגוליאת? פתחנו ואמרנו, דוד אמר, אני בא אליך בשם השם אלוקים אשר חרבת. גוליאת מחרף, מחרף, מחרף מערכות ישראל, נגד התורה, נגד הקדושה, נגד שמה ישראל. ודוד אומר לו, אני בא אליך בחרב. איזה חרב? לא חרב פיזית. חרב פיפיות בידם, עם הפה שלי הקדוש. עם התורה שלי, עם המצוות שלי. אתה בא עם חרב פיזית. אני בא עם חרב רוחנית. ומה ניצח? מה ניצח? גוליאת קרא ונפל ונקטע ראשו. למי אנחנו היום תומים כאן, מדינת ישראל? אנשי הממשלה, שהם אמורים להיות כביכול פני הדור. פני הדור כפני הכלב. ולכן, אנחנו צריכים לדעת, אם אתה נדמה לגוליאת,
הסוף שלך כמו גוליאת. אם אתה נדמה לדוד אפילו שאין לך את כל הכלים, אפילו שאין לך את כל הכלים, אין לך את כל הסוסים ורוכבי הרכש, ואין לך טנקים, טנק מרכבה ומטוסים, אבל אתה דומה לדוד. אם אתה דומה לדוד, אז הסוף שלך יהיה מלכות שלמה, אלוקים איתך. ולכן אהוביי אחיי ואחותיי היקרים, כל מה שקורה עכשיו בישראל זה בגלל המצב שלנו. אנחנו צריכים לבוא ולהתעורר. אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבנו. כל אחד שיקבל על עצמו שמירת שבת בעזרת השם, ישלח את שמו לתפילה מיוחדת בכותל המערבי. אותו דבר מי שיקבל על עצמו שמירת הברית, או אנשים שיקבלו על עצמם שבת או צניעות, התחזקות בטהרת המשפחה. בוא נראה לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, סטופ, די, די. די, תאמר למשחית הרף, כבר 500 רקטות, כבר יש הרוגים. די, ריבונו של עולם, די. בבקשה. די, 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 אמור למשחית הרף. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגדור פרצות עמו ישראל ברחמים, וחרבם תבוא בלבם וקשתותם תשברנה, ונזכה כולנו ביחד לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. למי שיש שאלות, בבקשה. אוי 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 אוי. מה דעתך על מה שקורה עכשיו בישראל? זה היה השיעור. אתה מוזמן לבוא ולשמוע. האם מגיע לערבים מוות? לא. לאלו שבאים להורגך, בא להורגך, השכם להורגו. לגבי החיסונים באתי ואמרתי, כיוון שגדולי ישראל תמכו בזה, מי שיעשה את זה לא ינזק, בעזרת השם. האם המצב הזה הוא חלק מהגאולה? בוודאי. המצב הזה הוא חלק מהגאולה, וזה רק חלק קטן. הכל תלוי בנו. האם אנחנו נחזור בתשובה או לא? אם נחזור בתשובה, זה יהיה בחן וחסד וברחמים. אם לא, חס ושלום, לא רוצה לדבר. האם מה שקורה זה חבלי משיח? כן. אבל חבלי משיח לא חייבים להיות כואבים. אם אנחנו נבין ונצא מנקודת הנחה שהכל קורה לעורר אותנו, אז הכל יתוקן ברגע אחד. לא קשור למסגד אל-אקצא, לא קשור לרמדאן, לא קשור לכלום, קשור למעשים שלנו. מה היה סופו של ישו? על זה שעשה עבודה זרה, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, דף מ"ג עמוד א', בערב פסח תלאו לישו הנוצרי, על שכישף והסית והדיח את ישראל. תסתכל שם, מסכת סנהדרין, דף מ"ג עמוד א'. במה מתבטא לחזור בתשובה? להתחרט על המעשים הרעים שעשית עד היום, ולקבל על עצמך מכאן ואילך להתנהג טוב, לא רק בבן אדם למקום, גם בבן אדם לחברו, לא רק בבן אדם לחברו, גם בבן אדם למקום. אם גנבת, אתה מחזיר את הגניבה. חיללת שבת, אתה לומד הלכות שבת ושומר שבת. שמירת הברית, לימוד תורה כל יום, לא קשה, לא קשה. יש לי משפחה בחוץ לארץ והם לא רוצים לעלות לארץ, מה אני עושה? ארץ ישראל, אדם שיכול לבוא ולגדול בתורה ויראת שמיים בארץ ישראל, בוודאי שזה עדיף על חוץ לארץ. ארץ ישראל היא ארץ אשר תמיד עני השם אלוקיך בה. אבל זה בתנאי, שהם שומרים תורה ומצוות והם כאן הולכים להתעלות. אבל אם חלילה יש חשש שהם ירדו מארץ ישראל בדרגות הרוחניות, עדיף שישארו בארצות הברית, בכל מקום שהם יהיו. מתי יגיע המשיח בערך? המשיח לא יגיע בערך, המשיח יגיע מדויק. מתי שהקדוש ברוך הוא ירצה לבוא ולגאול אותנו, מתי שאנחנו נהיה ראויים לו.
תפילתנו שזה יהיה בחן בחסד וברחמים. אלו שלא יחזרו בתשובה לצערנו יובדו. האם המשיח הוא יהיה אדם כמונו? אולי הוא נראה כמו אדם כמונו, אבל הוא גדול בחוכמה שלו כמשה רב... גדול בחוכמה שלו יותר משלמה המלך, יהיה כמו משה רבנו בנבואה. היום הנחתי תפילין לאחר מספר שנים שלא הנחתי. אשריך, תמשיך הלאה והלאה, עוד מעשה, עוד קדושה. תראו מה זה, הערבים שורפים בית כנסת ברמלה, שורפים, אני ראיתי את התמונה, הזדעזעתי. אבל זה תלוי בנו, ככל שאנחנו נוסיף יותר קדושה, לא יהיה להם שליטה בדברים הללו. לא יהיה להם שליטה בקדושה, שנשמור אנחנו על קדושת בית הכנסת. מה יהיה המצב? הבורסה, כל הבורסה, לפני בו את הגאולה, יהיה עניות נוראה, כל הבורסה טיפול. אנחנו לא יודעים מתי יהיה את הגאולה, אבל כל העולם הפיננסי, זה מה שהגמרא אומרת, אין משיח בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. למה הערבים לא מוכנים לקבל שארץ ישראל שלנו? כי אנחנו לא באים ואומרים להם שארץ ישראל שלנו. אנחנו אומרים, כבשנו אותם ממכם. אם היו באים ואומרים להם, ספר התנך הרי אתם גם מאמינים. אתם מאמינים בנבי מוסה. והוא בא ואמר, שארץ ישראל שלנו קיבל את זה מהקדוש ברוך הוא. אותו דבר מאברהם, מיצחק, מיעקב. לא אומרים את זה. אתם יודעים למה לא אומרים? כי אז הם יגידו לך, רגע, בתנך כתוב גם לשמור שבת, גם כתוב ואת זכר לא תשכב, משכבי אישה, גם כתוב ואל אישה בנידת ומתה לא תקרב. למה אתה עושה רק מה שבא לך? מצוות פרה אדומה זה מצווה שהיה חוק בלא טעם, אבל הקדוש ברוך הוא טבע שככה מסלקים את טומאת המת, לוקחים פרה אדומה תמימה שאין עליה אפילו שני שערות שחורות, שוחטים אותה, שורפים אותה מחוץ למחנה, מזים את האפר שלה עם עוד מים ועוד כמה תהליך שכתוב בפרשת חוקת, ועל ידי זה נטהרים הטמאים. ילדים נערים, האם יהיו בגאולה של המשיח גם אם הם חטאו? אם הם יחזרו בתשובה, יזכו לגאולה השלמה. ביקשו שנחזור על התשובה, מה יהיה עם הבורסה ומה יהיה עם כל הדברים הללו. ובכן, לגבי כל העניינים הללו של ענייני ביזנס וכספים, מה יהיה לפני בועת הגאולה? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, דף ט"ז עמוד א', אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. זאת אומרת, יהיה מצב גדול, מצב של עניות, ושם באמת הגמרא אומרת עוד כמה סימנים שלצערנו אנחנו רואים את הדברים הללו. ביניהם עד שירבו המסורות, זה כל האלה שבעצם אנשים רשעים וחוטאים שמצרים לעם ישראל, עד שהתייאשו מן הגאולה, זה גם אחד הסימנים. והתפקיד שלנו, אהובי אחיי ואחותיי היקרים, זה לבוא ולשמור כמה שיותר, לא על הכסף שלנו, אלא על העם שלנו. לבוא ולשמור על העם שלנו ברוחניות ובמילא גם בגשמיות. כי מי שלא מבין את הקשר בין רוחניות לגשמיות, שיקרא את ספר התנך. שיקרא את ספר התנך ויבין כמה עם ישראל נענש בכל פעם שהוא בחר ללכת בדרכו ולא בדרך השם. איך עוזרים בתשובה? מבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, סליחה על מה שחטאנו, מתחרטים, קבלה לעתיד, ומתחילים דרך חדשה, הנחת תפילין, לימוד תורה כל יום, שמירת שבת, שמירת הברית. זהו, לא צריך לעשות מזה סיפור. בפיך ובלבבך לעשותו.
מי שעוד מוכן לקבל עליו שמירת שבת, שמירת הברית, צניעות לנשים וגם לגברים, להתחזק בזה, להראות לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אנחנו מוכנים לשמור תורה ומצוות. לגבי פעולות איבה, פעולות נקמה, התפקיד שלנו לא לבוא ולתת פעולות איבה ופעולות נקמה. זה רק מבעיר את השטח. איי איי איי, זה לא התפקיד שלנו, תתנו לצבא לעשות את העבודה, תתפללו במקום זה, תשבו ותלמדו תורה ותקיימו תורה ומצוות, תחזקו את עם ישראל, את המשפחה, ובעזרת השם תזכו, בעזרת השם, להצלחה וטוב לבב. בספר תהילים פרק י"ח פסוק י"ב, התבקשתי להסביר שם את הפסוק, סבוני כי דבורים, דואחו כאש קוצים בשם אדוני כי עם אילם. סבוני כי דבורים, הדבורה יש לה תכונה מאוד מוזרה. היא עוקצת גם אם היא מתאבדת. אחרי שהיא עוקצת נקרא לה העוקץ שמחובר לתוך הבטן התחתונה שלה, והיא מתה. היא לא מחזיקה מעמד. זה בעצם מזכיר מאוד את המחבלים, שהם בבחינת סבוני כדבורים, מוכנים לבוא ולהתאבד ולקרוע את עצמם, העיקר חס ושלום להרוג עוד יהודים. אז התפקיד שלנו בשם השם כי עם אילם. אתם יודעים איך אנחנו נחלה אותם? בשם השם. זה מה שאמר דוד מלך ישראל כשהוא בא ונלחם עם גוליית. אני בא אליך בשם השם אשר חרפת. אם אני לא מגדל פאות זה נחשב חטא? לא, זה לא חטא. צריך רק שהפאות כאן, כל האזור הזה, מכאן עד כאן, עד העצם הזה, לא להתגלח בסכין בוודאי, ולא לעשות פחות ממספר אחד. דחוק, דחוק. לכתחילה עדיף שתיים. הפאות הארוכות זה רק קידום מצווה. כמובן גם פה בכל פאות הזקן, גם אסור בסכין וגם אם עושים ממכונה, לא להצמיד את המכונה. יש יהודים שלא יזכו לקום בתחיית המתים ויובדו מתוך קהל הדת ישראל. מי שמוכן לקבל עליו שמירת שבת, ירשום את השם שלו. מי שמוכן לחזור בתשובה, ירשום את השם שלו. בעזרת השם, נשמח לעזור לכם בכל עניין של יהדות ותורה. לגבי נזם באף, האם מותר לעשות נזם באף? ובכן, בתקופות קדמוניות זה היה מקובל, זה היה ידוע וזה היה רגיל. היום, מכיוון שהדבר הזה לא רגיל במקומות מסוימים וזה מושך הרבה הרבה תשומת לב, אז יש בזה בעיה של צניעות. ולכן הדבר לא כדאי. לגבי להלבין פני חברך ברבים. חז"ל אמרו, כל המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים, לכן אפילו אם יש מישהו שאתה שונא אותו, אסור לך להלבין אותו, כמו שאסור לך לרצוח אותו. למי שיש עוד שאלות, בבקשה, אנחנו כאן הולכים לסיים את הלייב, בעזרת השם, תבורכו מפעליון. שמות אפשר לשלוח גם בפרטי, בעזרת השם נברך אתכם גם בפרטי וגם בתפילה מיוחדת בכותל המערבי. רב, תלמיד חכם, מתפלל עליכם. כבר ברוך השם למעלה מ-1,000 יהודים שקיבלו על עצמם שמירת שבת נשלחו לתפילות מיוחדות בכותל המערבי. אדם שלא שומר תורה ומצוות ומחטיא את הרבים, אין ספק שמותר לרדוף אותו, מותר להלבין את פניו, הוא לא בגדר עמך, אפילו מותר לדבר עליו לשון הרע. אבל לפני כן צריך לברר את העובדות לאשורם ולנסות להוכיח אותו, אם הוא לא חוזר בתשובה, אז מותר. אם אני בא מאזור שנזם לא מושך תשומת לב, האם זה בסדר? זה עדיין לא בסדר, כי את הרי לא תישארי שם לעולם באזור. ודבר שני, צריך לדעת, שזה תלוי גם הרבה פעמים במצוות כיבוד אב ואם, שההורים מתנגדים לדבר הזה. עד כמה שפיכת זרע לבטלה זה חטא גדול? זה אחד מהחטאים הגדולים ביותר שיש בתורה, והעונש שלה היא מוות, השם ירחם. ולכן צריך לדעת שהדבר הזה אסור באיסור חמור. מה צריך לעשות כדי להגיע לגן עדן? שמירת תורה ומצוות, לימוד תורה, ולא לעשות עבירות. שיהיה לכולם בשורות טובות, ברכה והצלחה.
כל מי שרוצה או רוצה חיזוק בכל עניין, בתורה, ביהדות, בשמירת תורה ומצוות, עזרה והדרכה, בעזרת השם יש לנו ארגון שנקרא בעזרת השם, יש גם אפליקציה, יש אתר אינטרנט, יש ברוך השם באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, ביוטיוב, הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, אבי מורי, הרב חיים כחלון, מי שרוצה גם ייעוץ והכוונה בענייני טהרת משפחה בחינם, ייצור קשר בפרטי בעזרת השם, הן לגברים, הן לנשים, יש לנו רבנים ורבניות, שבעזרת השם השם יעזור, שתגדילו הלאה והלאה בכל ימי חייכם. תורה וגמילות חסדים. כבוד הרב, אם אחד עשה זיווג והתנהג ברשעות כל חייו, האם הוא זכאי לגן עדן? לא. ההמצאה הזאת שמי שעושה כמה וכמה זיווגים זוכה לגן עדן, היא לא כל כך מדויקת. מי ששומר שבת זוכה לגן עדן, לא מי שעושה זיווגים. במיוחד אם הזיווגים הללו הם חוטאים ומחטיאים. ראיית פורנו אסורה על פי תורה ולא תתור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מי שראה ונכשל, עכשיו יגיד לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, נכשלתי, ראיתי פורנו, ראיתי דברים אסורים, ראיתי דברים שאסרת. אני מבקש ממך ריבונו של עולם, תסלח לי ואני מקבל על עצמי לעולם לא לבוא ולהיכשל בדבר הזה. מי ששומר שבת ולא מניח תפילין, הוא פושע ישראל בגופו. השם ירחם, כתוב שהוא לא יוצא מהגיהנום. אחרי 12 חודשים הוא הופך ונהפך לאפר. זה עוד איזה סוג של גיהנום שלו. אין צדיק שיעשה טוב ולא יחטא. כולם חוטאים. אבל התפקיד שלנו לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. ואחרי שמבקשים סליחה, מקבלים על עצמנו לעתיד להיזהר יותר פעם הבאה. שיהיה בשורות טובות לכולם. ברכה והצלחה. השם ישמור אתכם. כל עזרה בכל ענייני היהדות. אתם מוזמנים לבוא ולפנות. שאלה אחרונה, למה יש נוסח אשכנז ונוסח ספרד? לגבי הנוסחים בתפילה יש את עיקר הנוסח, ואחר כך הוסיפו והורידו. הרבה פעמים זה אותם הרבנים, התלמידי חכמים, עשו את זה לפי הדברים והתקנות של אותו דור, שהיו נזקקים, שהיו נצרכים. לפעמים זה עניינים של תפילות נוספות, נוסחים נוספים, שניתן ביד חכמי ישראל לבוא ולתקן בכל דור ודור. השם מברך אתכם, בשורות טובות, ראש חודש טוב ומבורך, ונזכה לקבלת התורה מאהבה ובשמחה, אמן כן יהי רצון. כל מי שעוד שאל שאלה ולא עניתי לו, יכול לפנות בפרטי, בעזרת השם נענה לכם על כל השאלות. בשורות טובות.